שקרים לא נשמע פה כלום. שקרים מתחילה עד הסוף. המשטרה סיימה את החקירה בכמה פרשות שבהן נחשד ראש עיריית קריית מוצקין חיים צורי, ומצא תשתית ראייתית להעמידו לדין על שורה של עבירות חמורות, שוחד, מרמה, הפרת אמונים, קבלת דבר במרמה, שיבוש הליכי משפט ועבירות בתחום הגנת הפרטיות. שלום, מתרגש מהקשקושים. אז אם אתה מתרגש, אני יכול להגיד לך רק דבר אחד, שאני מקווה שתעשה סקירה כזו גדולה כאשר הכל יסגר בכל לענות חלושה, כמו שכל התיקים נסגרים נגד ראשי הערים בזמן האחרון. הפרשה הראשונה היא פרשת החפרפרת שפורסמה בפעם הראשונה בכאן חדשות, שממנה עולה חשד כי חיים צורי סיפק טובות הנאה לפעיל פוליטי במטהו של המועמד המתחרה בבחירות 2018, בתמורה למידע בעל ערך מתוך המטה. אנחנו נסדר לך מסכורת, אתה תשב עם הבת שלך בבית ותלמד אותה, ואני אתן לך 7,000 שקל ממני, אשתך תעבוד. אנחנו נסדר למשרה בעירייה. הדבר היחיד שאתה צריך לעשות, אתה צריך להעביר לנו מציק עם מה הוא עושה. הפעיל שגויס, דובי שפיגלר שמו, מספר גם כיצד נפסקו פעולות הגבייה של חובות הארנונה שעמדו נגדו. אנחנו נרד ממך לגמרי. זאת אומרת, כל שני וחמישה, לא יודע אם אתה יודע, היה פה מהעירייה מישהו שדפק עם הוצאה לפועל, הוא ירד מאיתנו. הפסיקו לדפוק לי בדלת, הפסיקו להיים עלינו. פרשה נוספת היא פרשת מאגר המידע. החקירה העלתה שבמשך שנים נאסף בעיריית קריית מוצקין מידע אישי על תושבי העיר, ונעשה בו שימוש לצרכיו הפוליטיים של צורי. אותו מאגר גם שודרג באמצעות שימוש בכספי ציבור, כך נשמע צורי באחת מישיבות האפיון של התוכנה לניהול המאגר. אני רוצה לדעת כמה בעלי זכות הצבעה יש מגיל 17 נגיד עד גיל 25, דוגמה. הבנתי. ואחר כך אני רוצה לדעת מ-25 עד 55 בכל היתר. שלום אדוני, ערב טוב. אדוני, אולי התייחסות לדוח מבקר העירייה, אדוני? כפי שפרסמנו לפני שנה, בפרשה זו עלה גם חשד לשיבוש הליכי משפט. צורי הורה לעובד בכיר המקורב לו לשרוף את המחשב שבו נשמר מאגר המידע. מנסים להפיל אותו בקלפי, לא מצליחים. אז מפה מתחילות התלונות במשטרה. אז תלונה אחת נפלה כבר ונסגרה נגדו. אנחנו מאמינים שגם התלונה הזאת תיסגר. חקירת המשטרה הצליחה לבסס ראיות גם נגד מעורבים נוספים בפרשות. כעת יועברו התיקים לעיון בפרקליטות, וצורי יזומן לשימוע. אם אכן יוחלט להגיש נגדו כתב אישום, הוא צפוי בהתאם לבגץ ראשי הערים, גפסו, לחיאני ורוכברגר, להיות מושעה מתפקיד ראש העיר.